טוב, למה נהנית? ומה שראינו בחדשות, הרב כהן, שלום כהן לדרי, המסות רודפי תורה, על פי הודעת המפלגה נשים הנושא המועסת המלוק מדובר ברדיפה, לא, לא, אבל בכפו, אל תירא ואל תלחץ, כי מחר השם אלוקיך. כמובן, ראינו את זה במקומות אחרים, רדיפת חרדים, דתיים, כל אפשרות שאפשר, אווירון, לא חסר אפשרויות המהות. בכל זאת, גם בעובדות הקודמות, הרבה האשמות כבר בוטלו למעשה, זה ידוע. אוקיי, בכל זאת, לא לספק נמצאים, ישראל נמצאת, בעיקר רודפי תורה, נמצאים במצב של רדיפה, רודפים אחריהם עריקים, לא נמצאים, ממש של רדיפה. אם כן, באופן טבעי אנחנו מחפשים בתורה, איפה יש? דבר ראשון, ידעי מאוד וחשוב מאוד לדעת שכשקוראים את דבר הגמרא סנהדרין ח' על ב', לא צריך לראות חדשות, לא רואים שם את המצב, את היחסות לדתיים והכל. כל יש פה בזכריה פסוק, ח' י', כי לפני הימים ההם שכר אדם ושכר בהמה איננה. דרך אגב, גם יש פה רמזים לשביצות, דרך אגב. דברים מעניינים, לא נכנס לזה, לא חסר בעיות. כל לא יוצא ולבא אין שלום. זה המשך של הפסוק מן הצר. מה יש איזה צר? שרודף את אלו שיוצאים ויבים. איפה הם יוצאים? אומרת הגמרא, מה לא יוצא ולבא אין שלום מן הצר? רב אמר, אף תלמידי חכמים. כן, נכנים בחורים יושבים בישיבה, לומדים תורה. מה? למה? כתוב בהם שלום, אנשים כאלה, איזה שלום, מה, איפה יש לנו עוסקים בזה? דכתיב בשריה, שלום רב לו אבי תורתך. אבל לפני המשיח, כפי שהגמרא בית סנהדרין, סנהדרין עמוד א' ב', מביאה סימנים של המשיח, לפני המשיח, אין שלום לפני שר. כן, השר, מי זה השר? קצת קשה בעצם, שר זה כמעט מרץ, לא? אבל נראה באמת מי השר בטבלה שעשינו. טבלה מעניינת. וכן, מה חיפשנו? חיפשנו את הגישה של רודפי תורה עם ערב רב. כן, מופיע לי עוד פעמיים שלושה רודפי תורה. כל אנחנו תמיד מחפשים את הפגישות הטובות. אמרנו פה, מאוד מעניין שזה מופיע דרך אגב בספר אחד בראשית, לא פשוט, ספר אחד, פגישות טובות, ודוקטור רוטנברג, שזה בעצם זה מה שאנחנו, הוא מדען, והוא בנה את התוכנה הזאת שאנחנו משתמשים, והוא חזר בתשובה, מהפירוש, חזר בתשובה, גם ריפס, מה זה קודם בתורה, ושהוא ראה את הדבר בדק עם מדען, וזה ראה הוכחה ברורה, שתורה משמיים, גם פרופסור מייקלסון, מהרווארד אוניברסיטה ואחרים, למידות טובות, כלומר, הם חזרו בתשובה, ברוך השם, תמי תורה, ומאז, כל זאת, מה יש לנו פה עוד? אם כן, יש לנו פה את רודפי תורה, לפי הרק ככה בתורה כבר, רודפי תורה והערב רב, בשחור של רוצה הערב רב. עכשיו כמובן, זה לנו לדעת מי לרודפי התורה. יש לנו את השמאל, וידוע שהשמאל זה כוח נגד התורה שקשור למלאך סמאל, דרך אגב גם רפי, אבל לא יומן. סמאל, שחזל אומרים, למה הוא נקרא סמאל? שרוצה לסמות עיני כל בעולם, לא יאומן. ומרץ, בגס, מרץ מופיע פה בהגבלה, בגס, לא ספק, כל מה שהחרדים יגישו להם מיד מבוצל, בטל ומבוצל. חילול שבת, הרעיות, כל הדברים, נסערים, טוב. באותה גמרא גם כתוב שהעתידים שופטי ישראל להתבטל, ואשיב השופטים לקרוב ראשונה, יהיה מצב, נו, אם יוצא שם, מקרוב שזה קרוב זה יהיה. וכן, המעניין ביותר, שזה פה, במקום הזה מופיעים משיחים, ורבים משיחים, ומי זה? בן ישי, לא יומן, בן ישי מופיע פה, כן? ונו, מי אלו שבאמת רודפי התורה, כמובן, של לפיד, זה כיוון שמרץ, כמו שאמרנו, כיוון שיש לו רב שמאל, הבגס, זה הכל ברור. אם כן, ניתן השם באמת, אנחנו כל כך רואים כבר את כל הסימנים שחז"ל מביאים
נעשה את זה, כדאי לעשות תשובה, נעשה גם פופיה פה תשובה. בכל זאת, מעניין שזה תופעה מאוד מעניינת שאנחנו רואים עכשיו בהתנגדות ללומדי תורה, פגיעה בחרדים, עושים הכל לפגוע בהם. זה רדיפות, רדיפות. בכל זאת, כפי שמענו, צבא מעניין ומשמעותית בספר אחד, ספר בראשית, זה לא פשוט ספר אחד, זה פגישה הכי טובה, כפי שמענו, אוספי תורה עם הערב רב, והערב רב זה, זה השמאל, זה הבגס, אלא עם... שהתיקנוי זה אומר, תיקנוי זה אומר שלפני בית המשיח, המנהיגים של ישראל, ראשי העם, הגאון בווילנה הביא את זה, כן, הם יהיו בראש, אבל יהיה לזה סוף בקרוב, כבר בחנוכה. אם באמת יעשו תשובה כמו שצריך, ראינו שזאת חנוכה, יכול להיות יום גדול, נו, אבל קשה, קשה, השטן עובד קשה. כדי לעצור, לא נחזור בתשובה, ברוך השם יש הרבה, ואיך זה משובה יותר ויותר, בייחוד האמנים, כנראה שיש להם קצת נשמה יותר פעילה. וכן, זה מה שהרב כהן דרעי אומר, המצות, עודפי תורה, זה בדיוק מה שקורה, גם אפילו ממש מדליפים דברים, כל מה שאפשר לפגוע בחרדים, בדעתיים, בדרעי, שאתה סופך הרבה. כל העניין לנו גם לפני זה, המסע שלו הראינו בדילוגים, שהכל זה על פי מדינה נוחל, אפשר לבדוק את הדברים שמסענו אז, טוב, מה נעשה? בינתיים אנחנו בגלות, אבל השם יעזור שבקרוב נזכה לגאולה וביאת משיח, בן ישי, בן דוד, ושלום, שלווה, שקט, ביטחון, נעשה חווה זה, יסרו בישראל ובעולם כולו.